איך צומח עץ? כתבה ריקי זקן. אדמה חומה, איך פור גומה? אניח זרע קטן, אחסה אותו, יהיה לו חם. מעליו השמש תזרח, יחלוף הענן. שורשים חדשים, הזרע מתחזק, והנה הוא נובט. מתוך האדמה פורץ נבט קטן, נבט ירוק. אשקה אותו, אשמור עליו מפני הקור. יעברו עליו ימים, יעברו עליו לילות. התפתחו שורשים קשוחים וגבעול. סביב הגבעול יעופפו חיפושיות, יזמזמו הדבורים. הגבעול יהיה לגזע ויצמיח ענפים. יבואו ציפורים וסנאים, יבואו ילדים. ירקדו לעץ, ישירו שירים, ונוכל מהפריט.